Yep. זה מתחיל? פייפול, אתה מביא לי סתירה או שאתה אומר לי שלום? מה העניינים מודד? שלום סקורפיון, שלום נאוראי, שלום אנבוקסינג גיימינג, מה קורה? שלום נאור. מה העניינים? זאמס. מה הולך אחי? שלום לכולם. מתי הרנה נגמרת? לא יודע. אין לי מושג. עד הוורקאפ, לא? יש עוד זמן אבל לזה. לא נראה לי שגם מבטלו את זה. אופס, מסקליק. קרפוס עכשיו מתקשר. אתה מתקשר אליי בזמן שאני בלייב? תתבייש לך. מה העניינים אחי? לא, לא, אתה לא ברמקול. בסדר. ביי. סיכה לפוס. טוב, מה העניינים חברים? אני שיניתי את הזווית של המצלמה כי העברתי את המצלמה למחשב השני בגלל שיש דיליי בין המצלמה לסאונד שלי, אז אני מקווה שהיום זה יסתדר. פשוט המצלמה שלי הייתה מחוברת למחשב והמיקרופון היה מחובר למחשב אחר, אז הסאונד היה יוצא לפני שאני, כאילו, לפני שאתם רואים אותי במצלמה. אני מקווה שהיום זה יסתדר. שלום עוז, מה העניינים אחי? שלום עידו, שלום סקורפיון, שלום לכולם, שלום עדן. שלום סקורפיון, שלום ומפייר. בוא נראה, לא נוחתים בספינה, אז אי אפשר ללכת לשם, יאללה. אנחנו פה בכללי, אני חושב. אני נוחת על פאמפ. אתה הלכת לבתים? לא, לא, לא. הופה, סנייפר, let's go baby. היום אני מקפקף, הולי מייק היום מקפקף. מייק, אופס, זה עם 2? נוסיף, הבעיה. רק תגידו לו אם הסאונד והזה יסתדר. אין דיליי בסאונד. לא של המשחק, של הדיבור. אהלן כספי, מה העניינים אחי? אין דיליי, הכל בסדר. בסדר. זה הבעיה היחידה שלא ידעתי לסדר אותה, ואז ישבתי על זה אתמול. אתמול הייתי בשידור. אמרתי זהו, אני הולך לטפל בזה. וטיפלתי. אין, אולי מייק מטפל בכל, אין לכם מה לדאוג. מה אני שומע? זה למעלה. אוקיי. מה מצבך, דיגה? אני? לוט? לא עושה, לא טוב. אין לי פעם. רואים אם יש פה כדור? אין. לא, אין כדורים. מה, אני הולך לעיר? זה אתה? כן, כן.
let's go. טוב. מה? בטעות זה טוב. פה מדקיט. מה? אני יכול להרים. מה זה? מתית. לא, אני אשים אותה. קיבלתי. לא, אל תשים, יש פה בננה. טוב, בסדר. קודם פה לתיבות. מייק, מה איתך? בסדר, אור, מה איתך אחי? כל טוב? איך עושים לקוח עסקי במה? בהוט? צריך להיות בעל עסק אחי, צריך מספר עסק. אפשר לך מתית? כן, אני למעלה. אני ממש על הספינה מלמעלה. אוקיי. וסנייפר יש? יש לי סנייפר. איזה? סנייפר מושתק. כל מי שאוהב שמוזמן להביא בלייק ובסאב וכמובן להשתמש בקוד הכי טוב בחנות הולי מייק. מייק הקינג. אני 287, אני 289. אז זו נדיגה. אני בא לקרח את הזה והייתי פה. חשבתי שאני הולך לקבל פול דמג' מזה. איזה מוזר שלא אנחנו פה? כן, אה? כן. אני לוט די סבבה. יש לי פעם כחול, SMG כחול. אין לי SMG בכלל, כאילו היה לי וזרקתי. לקחתי סטינקי בומב, מאוד טוב. טוב ועוזר. היי! עכשיו לא כמו אתמול. לא נכנסים לפייטים. לא, זהו, לא נכנסים יותר. לא, עזוב. מתחילים את הקילים בסוף הזון. כן. בסוף המשחק. זה ניצחון דחוק מאוד מאוד. סתם מתחילים את הקרב עכשיו, הכי מיליון אנשים נכנסים איתנו. בוא תקדם אליי. אני איתך. יש פה שם תיבה, פתחו אותה. וואו, איזה לאג היה לי, מה זה? תראו עליי גם. לא מאחורה. היה לי פריז של 2 שניות. הנה בן אדם. הייתי בן אדם עם כדור בכיוון 300. כן, יש פה גם. הוא הלך לגייזר. הוא נוחת. הוא נחת שם איפה אוטובוס שם. ממול. אני רק רוצה להביא לו פגיעה עם הסנייפר. כאילו לכדור. בוא נתפוס את הבית. לא משנה. כמה מטל יש לך? אני חסר לי קצת מטל. מטל? יש לי 190. יש לי יותר ממך. מה העניין, ניקיטה? שלום אחי.
מישהו ניסה לצלוף בי. מכיוון נורס, זה עם הכדור, עכשיו הוא לקח את הכדור. הוא ניסה לצלוף בי, הנה הוא רץ. הוא ליד העץ, הוא פורץ אותנו. למה הם פורצים אבל? פגוע 60, הוא מיני גן, זהר. הוא שם ריפט טו גו? שניהם? כן, אני יורד אליך. שש. שניהם שמו ריפט? לא, אחד שם. איפה השני? אף איתו גם. העיף אותי. הנה עוד כדור. לא משנה. מכיוון 345 כדור. בואו ניקח את הכדורים שלהם. יש להם כדור. לא, פוצצנו להם, לא? חצי כדור כזה, לא יודע. כמה כדורים לסנייפר יש לך? יחד את הכל, אין מסתכל. יש לי 30 פה. כן, הם הבינו את עצמם, כאילו שלא כדאי להיכנס לפייט עכשיו. כן. יאללה, מה לעשות. לא, ירדתי לך 60 שילד. כן, בגלל זה הם ברחו גם. טוב, יאללה, let's go. בלון למעלה, להר, 200, 300. מה קורה, אלוף? בסדר, אילי. חבר'ה, אני הבטחתי לכם לפני כמה ימים, נראה לי זה היה ביום שבת. הנה, יש פה כדור. הבטחתי לכם ביום שבת שאנחנו נעשה שרתים השבוע על גיפטים, סקרימים. אז אני עובד על זה, בסדר? תהיו מעודכנים בדיסקורד, או היום או מחר אני אעלה פוסט מה צריך לעשות כדי להיכנס. זה אנשים שנרשמו. מי שלא נרשם לא נכנס. בוא נכנס לטלפונים. יש אנשים גם נורת' ווסט. שולפים בנו. Thank you. מייק, יש אישור לעשות הכל בשרת אפילו עם הרולים? לא. מה זה הכל? מה אתה רוצה לעשות? מה זה? הם משתמשים עם הליפטים למעלה. טוב, בינתיים אני אוכל. יש לי פה סטייקים של אנטריקוט עם האורז. סליחה, הם בנו שמה, על ההר. ויש להם ריפטים גם. איזה יופי. ואיזה לא עלינו. היום לא יהיה, עדן. אני לא אפתח יותר שרתים עד שלא יש שרתים סגורים, ואני מגביל את האנשים ממי שנכנס. מייק, אני ממש מצטער, אני לא יכול להיות כרגע בלייב יותר מאוחר, נהיה מלא מבטיח. אין בעיה. לא יכול לעזור. יאללה בוא. וואו, משהו לחוב. יש פה מישהו גם. אלה שהיו מה... זה. איזה באס אחי. בוא, תתעלם, לך שמאלה. תדבר. גם פורצים מפה, איזה יופי. למה הם לא בזון? לא הבנתי. איפה הם היו בכלל? עזוב. לייזרים של הסמכות אחי. הם שמו ריפט. יופי. בוא ניקח את הטרקטורון.
עדיף. אבל זה, יש פה אנשים מולנו. פגעו 20. לעצור? או פשוט להמשיך? קדם, ווסט. אח! הכל טוב, הכל טוב. הוא התקדם. התחלן דלק. זה מה אלה... אלה שמו ריפט, לא משנה. אלא רוצים מזון. וואו, אנחנו חייבים להיכנס לבית ולחצוב אותו, אחי. חייבים את הלוט. כן. את המטריאלס. יש פה אנשים, טרסטרים. אני חושב שלקחו את כל הבתים. אתה יודע? שבזון. צריכים לראות פה. בוא ניקח את המגדל הזה. פה כדור מולנו. כן. בוא ניקח את המגדל. בוא ניקח. אוי סוכה. למה פה רץ? לא הבנתי. לא יודע, אחי. לא, דיגה. הוא בבנייה שלי. עשו קצת, מקבל את הנקודות האלה. אחי, מה זה? למה שאנשים ייכנסו לפייט? לא הבנתי. יאללה, לא היה לי טראפ. עמק ארס. אני עם גיימפליי. לא קיבלנו אפילו נקודה אחת, לא קיבלנו, לא? אני עם צור. שלום עדן, מה העניינים אלירן? שלום. מה העניינים אלירן? איזה מוזר זה שהיום לא שלחת לי הודעה, בדרך כלל אתה כל יום שולח לי הודעות, נכון? יש לך איכות טובה, תודה לך שמעון. ג'וויש, מייק, יהיה היום שרתים מוזמנים אחי? לא. אני עובד על זה אחי. חבר'ה, מהשרתים הפרטיים אני לא נהנה בכלל, אני אומר לכם דוגרי ואת האמת, אני לא נהנה מהשרתים, לא בסקרימים, לא בשרתים פתוחים, לא בטילטיט, שום דבר, ואני לא יכול לפתוח שרתים. זה מעצבן אותי, זה מרגיז אותי, ואני בכלל כאילו מרגיש שאני לא משחק בכלל, סתם פותח לייב כדי שאתם תשחקו ואני סתם אני אשב ואני אדבר כל הלייב. בלך פלוסטי? בוא, כן. אז אני החלטתי לעשות עכשיו רולים חדשים בדיסקורד לאנשים מוזמנים בלבד, ואני הולך לעשות בסופש ביום חמישי שרתים סגורים כתחרות, והולך להיות על גיפטים ועל כסף. מי שרוצה להיכנס להצטרף מוזמן להיכנס לדיסקורד. מי שבאמת רוצה לשחק בשרתים והנה, שייכנס יעשה את התהליך הזה של הרשמה וייכנס לשרתים. מי שאין לו כוח ולא רוצה, אז מן הסתם הוא בא לעשות טרולים, שלא יעשה את זה. שתיים, ארבע, שש, שמונה, 10. באמת? כן. אחד בנגה ניקח כדור נברח. הלוואי. לא. לא נוחת פה. אוי בלט.
נתחו שם. בוא, יש 4 כדורים, בוא. קח משהו שם. היה משהו. לקחתי. נחתור להם, אה? נו! בכדורים, אחי, יכלתי לקחת כדור לברוח, מה? למה נחת כל כך מאוחר, אחי? כמה הורדתי להם, מה זה? היה להם פול שילד שניהם, אחי. למה נחת מאוחר, אדיגה? לא נחתתי ממך, פשוט לא נחתתי במקום. אני נכנסתי לתוך האנגר, היה לי שם 4 כדורים, יכלתי לקחת כדור ולברוח. אחד נחת באנגר שרציתי, לא הגעתי לשני, בגלל זה הלכתי לזה. צים שם. וכשנלחמת איתו לא אמרת לי בכלל, לא ידעתי. כאילו אין מקום שלא נוחתים בו, אה? לא היה לי בניות לבנות. היה לי אולי לשים קיר אחד, אבל הייתי צריך לזרוק עליהם את הסטיקי בומס, לא הספקתי. מה העניינים, דסטה? מאי כנראה ב1 למאי לא יהיה שרתים, אבל זה לא בטוח. אני אומר לך את זה, עידו. אל תמציא משהו שהוא לא רשום. כל עוד שזה לא נרשם באתר של אפי גיימס, אז אין דבר כזה. אל תקשיב לאנשים שרושמים סתם. זה מה הוא אמר? כנראה ב1 לחודש לא יהיה שרתים. אני לפי דעתי השרתים ימשיכו. למה הרמנו את המצלמה? לא יודע, שיניתי זווית. מה, לא יפה ככה? שלום גם לך, שלום מיסטר סוויסה. מייק, זוכר את מה שדיברתי אתמול בדיסקורד? כן, זוכר. מה קורה? שלום מרינה בתיאבון, תודה רבה. מה קורה? במבה. עוד בחנו אותו למייק, תרמתי בתרומת חינם, למה זה לא מופיע? תכף זה יופיע, אחי. בוא נלכו מקום. טוב. עכשיו אני רק אסיים לאכול ואז אני אתרכז במשחק הזה. הייתי צריך לראות עליהם עם ה-M16, הייתי הורג אותם. 2 בוטים, אחי, 2 מרססים אותי, אחי. לקח להם אולי 40 שנות עד שהם הרגו אותי. אחד עם פיסטול, אחי, הוציא עליי מחסנית שלמה ולא... כן, אחי, בוטים. הייתי גם לקחת כדור ולעוף משם. שלום אופק, שלום פון גיימס. שלום איתי. ובתכלס אני פחות אוהב את המצלמה למעלה. למה? היא סבבה. אנשים נוחתים פה, אחי, עזוב. נעיר? כן, אני חושב. סליחה? I didn't mean to do that. מה, נחת? שנייה, איפה הלכת? דיגה. פה, בעיר. אתה בעיר? כן, אני לבד פה. כן, אבל נחתו בספינה, אחי, ואני פה לבד. ננסה לבוא אליך, תותח, שנייה. בוא תחצוב. יש 2 בספינה, אחי. ומתי אין פה תיבות? The fuck? גם שם אין תיבה? אני בהלם. תקשיב, אני הולך לשים את הקנון ולעוף אליך. כן, אתה יכול. פה לבד. איזה קנן? פיראטי? יש פה קנון במים, אחי. לא. נעשה את זה. אחי, יש דיליי ברמת נשקים, משהו מטורף. כן, זה במתכון האחרון.
זה באג. גם אצלי. I'm coming baby, הם לקחו את הכדור. וואו. הם עדיין בספינה. עשיתי שם, אחי, קולות. אחד לקח כדור, אני חושב שיש שם תיבות, רוצה ללכת את התיבות, אבל הוא לא יודע שהולי מייק היה שם ולקח את זה. מטומטם. מה אתה מסמן? הם באו? לא. נראה לי הם ברחו, לא? בוא נראה קצת את הצ'אט. מייק, אחי יקר, מה קורה? שלום נטוורק, מה איתך אחי? הכל טוב? מה הולך לידן שמעון? מה קורה נאוריי? שלום איתי. איתי. מה קורה מייק? הכל בסדר? מייק מתקלח ובא, אין בעיה איתי. אושר, שלום שלום. כולם מפרגנים בלייק ובסאב למייק הגבר ולא לשכוח להפעיל את הפעמון מדסטה, תודה רבה דסטה אחי יקר. שלום טל, גולדן בום. כן חיים שלי. מה, יפה? מה? מה זה החיוך הזה? אהבת תסרוקת החדשה היום? זהו, אני מניח שיער עכשיו, לא מסתפר יותר. רוצה לעשות קוקו. קוקו! יאו, טובה יומת. הדלקת המזגן? חדש, מה את רוצה? פעם ראשונה שאנחנו מדליקים אותו. אני אומר שנעים בבית, לא חם. מה, יש לך קוביות בבטן? יש לי גם בתחת, אחי. כל הגוף שלי. מה זה? What the fuck was that? לחטופה? לא יודע. זה היה מצליח או לא יודע, מה זה? היי! לא, זה לא פה הרעשים האלה. אומייגאד. מה זה הרובוט? היי. איזה רובוט, אחי? בוא, עלה. בוא נשים קנון, בוא. יש פה זה. לא, זה היה בכיוון דסטי, אחי. מה העלות? זה הקי, לא? זה הקוביות האלה. כן. זה נפתח. אני הולך פה לאי, אחי, לראות אם יש פה לוט. אני מסמן. וואו, יש פה את הטמפל. לא עשו פה את הטמפל. טוב, אני אעשה פה ובא אליך עם זה. הם היו פה. טובה יומת. בואו... גם שם היו. אחי, הם היו בכל פינה. בוא. וואו, איפה אתה? איפה אני? בוא, אומר לי, בוא. תראו איזה מדויק אני, תראו, אני נוחת על זה. תראו איזה מדויק אני, הולי מייק. אתה תותח. לא סתם, מה העניינים שגב? שלום. תחצוב פה גם אם יש פה לוט. עובר. הלוט שלי לא משהו אחי, אני עם 40 כדורים ל-AR 13 כדורים לשטגן מעל SMG ו7 יש פה מה? צ'סט נראה משהו.
מה אתה? יש לך פעם? יש לי פעם, כן. אולי תביא לי קצת כדורים לסנייפר? יש פה מפה, אחי. אני הולך על זה. קח, כדורים. בוא נלך על המפה. זה בזון, זה בזון. בוא ניקח אבל את הדבר המקולקל הזה. שיזרוק אותנו מפה. יש פה אחד קרוב, למה אני הולך לשם? אני הולך לזה. אני הולך לקרוב. מה נשמע מייק? שלום סרביאן. שלום אילי, מה קורה? הכל בסדר? מה איתך? היי, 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 היי. פגוע 9? בעיות, מה יקבלו? לא, אני הולך למפה, אחי. עדיקה, בוא איתי, כפר עליך. אני איתך פה. המפה בכיוון שם. יש שם גרדי. בוא תיקח את השני גם שיעיף אותנו, זה ממש בקצה של המים. איי. מה קרה? דפקו בי. דפקו בך? כן. ירו בך? דפקו. דפקו בו. זה לא פשוט לדפוק בי. הלו, היי. כן, לדפוק צ'רקסי? וואו. impossible, אחי. אני לוקח מה שאני רוצה ואני משאיר לך את השאר. סגור. יאללה, let's go. שנייה, בוא קח. לא, תיקח אותו. שים את הצ'אג, אחי, מה נעשה מהצ'אג הזה? יש לך הילים? אין לי, יש לי מתקיט. נו, אז אנחנו צריכים אותו, אחי, אין לי בכלל. אתה... תרים אותו. כן, תעיף את הגליידר. יאללה, בוא נעבור. בוא ניקח את הגליידר. למרות שאנחנו בזון, כן? בוא נעסקר על זה יכול להיות. בוא נעלה למעלה, נעשה... בוא נלך לשם לחצוב מטאל. יופי. סוף סוף למד תאמן, יאללה. סקאר זה טוב, עכשיו אני הולך להביא טאפים לאנשים על ימין ושמאל. מה זה הסאונד הזה? מה זה כל הסאונדים האלה? יש מישהו. לא בטח. תודה. פאק, אחי, מה קורה שם? יש איבנט, משהו? לא יודע. יש פה מישהו. איסט. איך הוא פגע בי? זה למעלה, משם. בוא תביא את הצ'אק, בוא. בוא, כנס. תפוס את הקיל הדיגו, שלא יוזר. עושים את האנשים. רוצים? לא בטוח. בוא נראה. שהוא בנה פה. לא חשוב. בוא עכשיו בונים טלטלים במקום בזון. שרים שם עד סוף המצב. בוא. או בקיצור, להתקמפר. בוא ניקח את הגייזר.
בוא לפה. להרים משהו, יש פה כדורים, עזוב, בוא לפה. אוקיי. יש פה אנשים. אנחנו בוא לפה. פיין. תעלה עוד קומה דיגה. נו, פיזייץ. לא! באמצע הזמן. תצא קצת. עדיקה, תחצוב את העץ הזה שאלתך. הוא 50 HP. שבור אותו. מסתיר אותי. יש פה? כן, כן, שבור אותו. שברו אותה. יש פה מישהו מסתובב לידינו עם הכדור. חלפן אותי. נחתנו פה ונשארנו. היי! אל תראה, שלא נקבל קרוסבור, עדיגה, תזהר. כן. 1000. פגוע ממני 24, עוד 24, אחד אין לו שילד. עדיגה, הם רצים למטה. 48, וואו אחי, 1 HP בן אדם. הם שם, כן. מייק, ענית לי במקרה, לא הייתי כאן לרגע, אני שאלתי על המחשב. איפה? לא אחי. אם שאלת אותי בצ'אט אז לא. הוא בפירמידה למעלה. איזה פירמידה? עץ? בדיוק בסימון שלי. 105 פגוע. בלאט. איך זה לא היה הדשוט? אני לא יודע למה זה לא היה הדשוט. יש לך מיניס? הוא צלף בך? צלף בי אחי, הוא פשוט ישב בתוך הפירמידה, חיכה שאני אפתח לו. ואני צלפתי בו. אין לי כלום אחי, אין לי מיניס. אני צריך לעלות גם שם. הם ממש לא אחי, שניהם. יש פה אנשים למטה נלחמים. לא, למה בנית אחי? סגרת לי את הזווית עליהם. תעיף את הקיר. בסדר? כמעט צלף בי. זה. יש לו קרוסבו אחי. לפתוח? רגע, אני אגיד לך מתי. הם עולים לגובה, רגע. תפתח. בוא נשאיר. תתרכז עליהם אחי, הם צריכים לרוץ, הם רוצים. וואו, כמה עלות למטה. פגוע 24. תתרכז אחי, הם לא בזון. שבעצם כן. כמה עלות היה להם שם. זה, יש לו סנייפר, זה, לא מצאתם מישהו עם סנייפר, הנה. וואו. שם ריק. תקשיב, יש פה לאנש מתחתנו, אתה רוצה להשתמש? לא, הם הרסו את זה. אני צריך כדורים ל-AR, יש לך? אני עם 24.
וואו, כמה אתה מבזבז, אחי, לא טוב. או. בוא, אנחנו צריכים לעוף, עדיגה. בוא אליי. יש פה מישהו בבא. אל תתקלתי, בוא אליי, אל תבנה. בלט. רק הם יורים עליך, תבנה, אחי. יש פה מישהו עליי. עזוב, רד למטה, אחי, אני כבר למטה. זה מה? וואו, איזה אונס עשו לי, אחי. מלא, עדיגה. עדיגה. יש כמה אנשים פה, איפה אתה? אחי, איך אתה עדיין למעלה? אני לא מאמין פשוט. זיינו את עצמם מכל הצדדים. אני מת. נסה לשרוד עוד טיפה. קיבלנו נקודות עכשיו, לא? על המשחק הזה. קיבלנו נקודות על המשחק? לא שמתי. מה זה משנה, אחי? לא משנה. אנחנו לא מקבלים קילים, אבל למה התעקפת למעלה? לא הבנתי. תקפתי בגלל שדפקו בי, אחי, סנייפ, לא נו בסדר, תבנה, אחי, ותרד למטה. בניתי, זה מה שעשיתי, פשוט תקפתי קצת, חיכיתי שהוא יברח משם. הוא שם לאנצ'פד וברח משם. לא לאנצ'פד, כאילו, זה רדיפלוי. אחי, אלה שהיו עליך למעלה הם ירדו אליי, עליי הם ירדו. לא, הוא שם רדיפלוי וברח. זה לא תכן. היו עוד אנשים. יכלת, כן אחי, אבל יכלת ללכת בקופסאות אחי, בפירמידות אחי, לרדת למטה אליי. ירו עליי מכיוון, מקדימה וגם למעלה. משני הכיוונים, לא יכלתי לבנות. קיצר, היה לנו חרא לוט, אין לנו ריפטים, אין לנו כדורים, אין לנו מיניז, אין לנו לאנצ'פדים, אין לנו כלום. מה העניינים? מאור? שלום אחי. ערב טוב עידן. מה איתך פבלו? רק אני יכול לקבל? מה אתה רוצה לקבל אחי? אסטיק. כמה דיליי? 10 שניות. לא פתחתי את הטיפים, סחוק. טוב, בוא נלך למקום שיש בו לוט הדיגה. רוצה להיות פה? אל תגיד לי שבאמת. מה העיקרון מוכן? טוב, בסדר. לא בלייב, אחי. איך אני? אני בסדר, מיסטר, מה איתך, אחי? טוב.
היה לך פעם לא? מה היה לי? אמן יצדדו את הדיליי הזה כבר של ה... כחול? פעם יותר, למה? פעם כחול פה. זה ביג שילד, בוא. איפה? אולי. חפרתם עם הקוד הזה כבר, נשמע, אתה רוצה להגיד לי שאנשים באמת קונים? באמת אתה שואל את השאלה המטומטמת הזאת, אחי? אנשים לא קונים? אז מאיפה כל הסקינים של האנשים שיש להם בלוקר? קיבלו מתנה מאפיק גיימס? היית פעם מעל 300 נקודות? כן אחי, בטח. עידו, אחי, בסדר, אתה לא צריך להספים את זה כל שנייה, אחי. ריפט? זה... לא יודע. שמעתי? אני מדבר על הקוד, בטח מורידים אותו כי ככה זה עם ישראל רק... לא אחי, יש דווקא לא. לא כל הזמן אחי. בוא נסיים את זה. משנה, מייק, למה אין לידן אמרני מוד? עידן אמרני בזמן האחרון לא פעיל, אחי. נלך פה לטבע. מה איתך עידן? כמה גדול הכי הרבה היית? 307 אם אני לא טועה. אתמול היינו ב-90, לא? 98. אתה תקבל מיוט חנס עם זה? מי זה? יש לי ריפט אגב. אתה רוצה? אין לי בעיה. לא, לא, לא. איך ללוט לייק? בוא נראה מה יש בלוט לייק. אתה בטוח טילטד? נראה אחי, אתה יודע. אולי יש לוט מיני זה עניינים. עידן, שלא תחשב שאני לא רוצה אותך וזה אצלי בצוות אחי, ההפך. אני אוהב אותך בהכל ואנחנו בוואטסאפ. אבל אחי אני מחפש אנשים שפעילים בלייב. פעם קודמת עשיתי לייב של 6 שעות אחי, אף אחד מהמודים היה אצלי בצ'אט. והייתי עם 300 צופים כל הלילה. אלירן. אתה לא תקבל מודה שלא תחליף את התמונה שלך ביוטיוב. בוא אחי, בוא לטילטד, אני בטילטד, לא עשו פה לוט.
עלי אחי בוא. פיין. יודע, במקרה חירום אני אשתמש עם הריפט, אבל תהיה לידי. אל תלך לבד. נתקדם בניין ביחד. מה זה אחי? בית שלם אין בו לוט. בהלם. רק שומע רגע, אם אני מהפלאפון ויש לי שתי משתמשים אז אני אתן לך לייק או שזה ידפוק לי את המשתמש. לא אחי, אם אתה נותן לייק במשתמש הזה, במשתמש השני זה מוריד. יכול לתת רק... משהו פה. תצא אחי, תצא, אל תלכם בפנים, בוא אליי. תצא, בוא לתפוס הייגראונד. מבוא 31. לא, בבקשה. אל תפרוץ, אדיגה. הופה, לצפץ. מבוא 31. לא! אחד לא אחי, הוא לא. אחד לא. תרבו לי בה. אחד נוק. מתים אחי. אתה יכול לשים את הריפט הזה? או הילים? משהו? אין לי הילים. בוא נשים את הריפט הזה. עוד אנשים פורצים? כן. טוב, אני בורח. לא הספיק להיכנס. אחד נכנס בפנים, הוא לא הצליח לשים קיר, כי אתה עשית אדיט לקיר, ואז לא יכול לבנות. רק לו פאמפ של החיים. עשיתי לך פה למעלה. מה? יש פה קמפייר למעלה. רוצה לעלות. אני פה בבית הזה. טוב, יש לנו מלא כדורים אחי, כמה כדורים היו לו... מה אתה פאק, אני ב500 כדורים ליד. הייתה 2. אבל עדיין, זאת אומרת שכל אחד היה לו 250 אחי. אני לא היה לי כלום, זה אולי 90 כדורים. למה, אם היו פה... אני אקח ממך קצת אז. יש פה מדקיט. אורי, שנייה אני בא. חזרתי. טוב. טוב, בוא נשמור פלייסמנט אדיגה. קצת למעלה. מייק, תוריד את המצלמה, זה לא נוח. למה? באמת אתה צופה בי דרך הטלפון, לא? אני אוריד לייב הבא. רק בגללך. או שעכשיו אני כבר אוריד, אבל חכה. תן לי לסיים את המשחק הזה. כן אחי, לא טלפון. מה קורה, מייק? בסדר אחי, מה איתך? אל תחצב אדיגה, אנחנו לא בזון. וואו, חסר לי זה, ווד. לא ידעתי. אני על 100.
כדורים לזה, RPG יש. בוא נראה, כן 4, זלקתי בו. תחצוב ווד, אדיגה, אני חייב ווד. ווד. אני גם חייב, אני מתן. כל השאר עובד. הולך. דוד, מה העניינים אחי? מה העניינים נועם? יש דיליי בסאונד? איזה דיליי אחי? אין שום דיליי. בוא להקום. אה? כבר עפים לך. מה עם הזון אדיגה? עפים צד ימין כי יש אנשים בזה. יש מתקת, תרים אותה. רמתי. לא, לא פה. הנה. מה זה היה? שמעת את זה? לא יודע מה קורה במפה אחי. זה לא לוטלק. לא יודע איפה זה. יש עם ימין זהר גם. ממש 5 מטר. בוא לפה. לא, בוא, שמאל. אין פייסקם, כן, כי מישהו אמר שהוא לא רוצה את הפייסקם אחי. בן אדם למטה. אני אחזיר בינתיים, ואז עזבו, לייב הבא אני אסדר את זה. עזוב. זה באסה שלי מוצא, אין לי זה. אין לי... אני רוצה לעשות משהו. לא רוצה לקחת סיפור. איך אתה עם כדון ליער, יש? בטח. תודה. בטח גם לא קץ. מה יש לך? יש לך RPG? לא, יש לי גרנד לאנצ'ר. אני יכול לזרוק את זה למשהו. לא עכשיו, תשאיר את זה לזה. כן. אני יכול להצפים את אלה שנורטיקס פה. לא בינתיים. לא עכשיו. אנחנו צריכים ללכת לזון, זה גבוה. היה אנשים פה גם זה. תסתכל בצד שמאל צד ימין אחי, ובמידה ומישהו עושה פיק אחי, ישר שים קיר. הנה, אתה רואה? ככה. זה התכוונתי. כן, יש פה אנשים למעלה. אדיגה, אל תתעכב כפרה עליך. לא. איזה צליפה קיבלתי, אלוהים ישמור. בוא. שב פה. שים. לא ינחתו עלינו. כן. בוא נעוף. איך שמאלה? לא, כנס לזון אחי. בוא אליי. יש לך עץ בזה, אתה יכול לחצוב אותי. כן, אבל יש לי פול. אני משתמש בבליק עכשיו. רגע, אני בריק. וואו, אני יכול לעשות... שימו את הגרנד עכשיו. לא עכשיו, תשאיר את זה אחי, ממש יהיה צפוף, ממש צפוף.
מייגאד. לא, המשחק הזה דופק אותנו. אמן, מישהו ישתמש פה בריפט, כנס אחריו. זה השעות היחידה. צריכים להתקדם משמאל, אני חושב. זה כן. זה לא הכי סייפטי, אבל בסדר. טוב, בוא. אין זמן, 18 שניות. יש פה אנשים עם כדורים בפנים. זה, פה בפנים. ויש לעשות לך אדיט. בוא. בוא נהיה צמודים הליגה. בוא נתחיל לקדם זאת. אני רץ, אף אחד לא יורה עליי. קפץ לי פה. זה שעשו לך אדיט. בוא אליי. תבנה. זה המדרגות שלי פה. אני רוצה לעלות את התרומה. אומייגאד. וואלה מייק, יש לי אחרונה. לא יודע אם זה יעבוד אבל. מה? נכון שיש לך את האדיט הזה על המדרגות? זה, זון. נו. בוא נעשה את זה ככה. שנייה. הם בפנים? משהו, אני רואה אותו? כן, הוא בפנים עדיין. לקחו צד שמאל. כן. אנחנו צריכים ללכת עם מזון לאדיבה. שים על פי... זה, רוקט בפנים. לא, תשמע מישהו גם... אומייגאד, צלפו בי מלמעלה, יא אללה. מספיק? לא, אחי, רוץ. אין מזל, אין. זה מהבק שלך, תיקח, סגור. למעלה. גם לא קיבלנו נקודות אחרי, אפילו לא קיבלנו את הפסים. תקשיב, אני פשוט לא מבין איך אנשים מצליחים להשיג היי גראונד ותמיד יש להם זה. ותמיד יש להם מטיריאלס. אני חושב שאני אצא רגע. שמה? אני יוצא. הולך? כן, יאללה. יאללה, שיהיה לה. המשך לילה טוב. נכון. מה העניינים, לייט בוי? מייק, פלשו לך? באמת? מי? איפה? עמית פולש. אהלן, לייט בוי, תודה על הפלישה, אחי. לא שמתי לב, אחי. מצטער, הייתי מרוכז במשחק. תודה על הפלישה, אחי. יאללה, משחק הבא, ג'וויש. נעשה לך סולו. אתה עדיין משפחה של אליאסור?
תקשר אליי בדיסקורד ג'ויש, בינתיים. אני הולך משחק זריז. הלו. הלו. מה איתך, יפה שלי? מה העניינים אחי? אמרתי אותך חלש, רגע. דבר עכשיו? שומע? כן, שומע. שומעים אותו טוב? מייק את מסך 2060, RTX זה טוב? לא. קמפ פייר ו... קמפ פייר ולאנצ'פד. שם ריפט וברח? השתקתי אותם. השתקתי אותם.
איזה באסה. לא קיבלתי גם את הקיל השני. טוב, פאק, הם פה ליפטים. כדור אבל. Thank you. מי שהביא את הכדור גבר. בוא, תביא אותם אלה. היי, איפה הכדור? פתח שם תיבה. לא, זה שטגן. צריך להיכנס לדסטי נראה לי ולחצוף שם. לא, יש פה אנשים. איזה שקט.
מייקי מהיום כינוי חדש, מייקי? מייקי? מה זה שם של כלב? לא? מי היית בטלפון? את צוחקת או שאת בוכה? את צוחקת או שאת בוכה? כן, לא, סתם שמעתי אותה. טוב. סליחה שפניתי אליי. Here we go. Money talk. רגע, נקרא את התרומה. תרומה $2 מעידן אמרני, שלא תחשוב שנעלבתי או משהו. מודע לזה שלא הייתי פעיל בשבועיים האחרונים, אוהב אותך. תודה רבה עידן אמרני אחר כך. אני רק עושה את זה לטובת הערוץ, אחי, כפרה לך. איזה חום. איזה חום פה, כן? עם מי דיברת בטלפון? שמעת שאתה צוחקת? צחקת? לא, דיברת כזה בקול רם, אני ערב. לא הבנתי מה אתה רוצה. אני לא רוצה כלום. רוצה מכות? רוצה מכות? לא הבנתי. את רוצה מכות? את רוצה מכות? לא הבנתי. לא, אני לא הבנתי. את רוצה מכות? תביא בבקשה טוש. תביא טוש. אין לי טוש, מה אתה רוצה מהטוש? תסמני את השיניים שלך. עידן, שוב, תודה רבה אחי, מעריך את זה. היי, לא נסכים אחי. היום רביעי? נו, היי, נו, אם אתה מסכים. לא, מה זה לא? לא, מי שואל אותך? אני שואל אותך. אני אהיה פחית, ואני אחלק דוחות ואתן לכולם דוחות. איך אני? לכי תביא את הטוש, לכי. לכי. אתה רוצה שתשאר במקומה? רוצה לחלק דוחות, לא חבל? מסכנים האנשים. בואי לך אם תעבדי בעבודה המסריחה הזאת. מה, כל יום תתני דוחות לאנשים וכולם יאכלו לך מחלות ומוות בנערב? כולה חשמל, מה יש לה? נו בסדר. אין בעיה. שכחתי שאני סנייפר. המצב שלי סבבה, אני רוצה לשחק פלייסמנט. או פייטים מטורפים. נו, תעשו פיק כבר, יש שם צ'אג. יופה, אני בזון, יופה, יופה. זה שלמטה לא בזון. איזה לייזר, בייבי. Get out.
יאללה, צא. קום. פרץ מישהו, נעלב? לא רוצה לבזבז הרבה כדורים. הוא התעצבן. איזה נוכל אני? באמת! למה זה לא עושה לי אדיט? פאק סייק, מן! באמת מעזון. היה 1 HP, 1 HP. פאק. למרות ג'וויש. ראיתי אותך בחברים, אחי? פגשתי אותך? נראה לי. לא מוצא אותך. ראול! נראה. מה העניינים חזות? מייק, שלחתי לך הודעה בדיסקוד, אין בעיה, נסתכל על זה, אחי. כן, יש לי אותך ג'וויש, הנה, ג'וויש קיד וייטי. מייק, שלחתי לך טיפ, בוא נסתכל בטיפים, יאללה. טה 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 טה
אהבת את זה רפאל? היי שלום. הזכרת לי את הסקין, אהוב עליי. רגע, נשים לבקפק. משהו יפה טיל. יאללה, לכי על זה. זה ארנה? זה לא ארנה. לא. כמה נקודות יש לך? אני לא משחק ארנה, אז אין נקודות הרבה. 0? לא, יש לי איזה 60, אני לא משחק ארנה אבל. סבבה, אבל אנחנו משחקים עכשיו ארנה. לא, תעשה קנסל. רגע, נצא מהפארטי. ארנה יותר מעניין אחי, יותר אקשן, יותר זה. יאללה בוא. מייק, ערב טוב דמרי, מישהו מהמודים יכול לענות במקום לכתוב ראול, יהיה היום שרתים פרטיים? איזה גבר. לא אחי, ראול! לא יהיה שרתים היום. שרתים בסופה של גיפטים וכסף. אני אפרסם פוסט בדיסקורד, למי שעדיין לא נמצא בדיסקורד שיכנס עכשיו. יאללה זהו, מספיק עם הספמות. בוא נראה, יש לנו טיפ מעידן אמרני איידי, אינפרנו, גיא חינם, אורל, ערב טוב מייק, אתה גם אח וגם משפחה, אוהב אותך, תודה רבה, פיינפול, שהולך קוקה קולה, סכין, מתי אתה עושה סרטון סטאפ? בקרוב, מיאו, אני עובד על זה אחי, עוד לא קיבלתי את החלקים, פינקס בחנות חברים, הולי מייק, נכון, פיינפול, הולי פאקינג מייק, right? yes. מייק, מישהו ביקש ממך להיכנס לדיסקורד, אני לא בדיסקורד, אני בדיסקורד אבל בשיחה פרטית. יאללה, איפה רוצה? תשמע, זה חניקות בהתחלה, זה לחצוב, לוד זה. אז בא לי פלזנט, מה אתה אומר? מה שבא לך, אני לא... יאללה, אני הולך בשורה הזאת, בבית הראשון פה. כמו שסימנתי. איזה מורה מצונזרת, מחר הייתי אתמול... מה? מחר הייתי אמור להיות בבית ספר ב-12:30 והיא משאירה אותי עד 2. מגיע לך, תלמד. היית בחופש שבועיים. יש איתנו 2, 4, 6 אחי. אני הולך לבית האמצעי. סבבה. יש לך שם בונקר. נחתו על הגג, אני בא איתך אחי. הוא נחת לפניי. זה לא הבית שלי עם הבונקר, הבית השני. לא נראה שאנחנו שם, אולי נלך, מה אתה אומר? הם ממש לידך ג'וויש, זה שלו זה. איי. קלט לי באוזן מהמשקפיים האלה. אני מסוגל פה, זה בחלטון, רד למטה. תשמע, יש פה בונקר אחי, בוא אליי. נראה לי פורצים. מחכה להם פה, אני בדיוק. סבבה, חכה להם. הוא מעליי. כן, יאללה. אנחנו עליי, מינוס 62, 66.
זה אבל משם יכולים לבוא גם אחי. וואי, אני שילדים, איזה בעייתי זה. גם אני. יש לי פומפות אבל. הם נלחמים. לפעמים. נו. נותנים מילים. למעלה. הוא עולה אליי. למטה. זה הוא. מינוס 44. פגוע מהשילד עם הפומפה. אחד מת. עוד אחד יש פה. בתוך הבית היה מכלל זבילים. בוא, יש לי. אחד מעליי. הוא לא, מינוס 66, הורדתי לו דין. מה? מאיפה אני מקבל את הלייזר המסריח הזה? אומייגאד, הם שתיים אחי. הוא לא, one, תנו... הייתי 30 HP. הוא בחלום מחכה לך. לא, מה אני עושה? אחי, מההתחלה היינו במצב חרא, מההתחלה. אחי, הם היו... אומייגאד, הם כל כך בוטים. מה לא היה לי עשיתי? שילדים, הייתי 30 HP נגדם. כן, אם היית בא אליי, היה לי שילדים, היה שם מלא גם שילדים אחי וקמפייר באמת אין, הוא קיטים. בא אליי מלמעלה, הוא בנה מלמעלה, הלכתי לזאת, הייתי וואנית אני מת. הם היו שם 3 אנשים אחי. כי הם היו שם 3 דוזים, אחד הם הורידו, ואז... איזה טעות, מה עשיתי? הייתי צריך לבנות. פאק מן. לא יודעת על מי לראות אחי, כל אחד בא לי מצד. אם היה לי שוטגן, אבל לא היה לי שוטגן, אני רואה עליו עם SMG אפור. היה לך שם שוטגנים אחי, למה לא לקחת? היה שם שוטגן אחי, לא כחול, SMG כחול, AR כחול, הכל. אני וואנית אחי. כן, אבל היית נכנס בקופסה אחי, עושה אילים, אני הרמתי מיניץ, הרמתי הכל אחי. Aggressive sucks. How are you? You אומר PUBG time, fuck this game. Fuck this game. And fuck PUBG. זייב עליי. אני בסדר, זנס. יאללה, דבר. אני רואה שאתה עדיין עצבני. אני עצבני תמיד אגרסיב. לא קשור למשחקים אחי. אני בכללי עצבני. על כלום אני עצבני. אבל אני נרגע מהר אחי. הכל בסדר. הכל בשליטה. איפה שאתה רוצה, וואי. איפה שאתה רוצה אחי. דבר אליי. אתה רוצה שנחת פה יאללה, בוא, אני זורם איתך. בפרוסטי? יש שם מצד ימין את הכדורים אחי. ניקח כדורים ונעוף. תאמן לי איפה זה רק? איפה בסימון שלי אחי, בכחול ובזהב. שתי האנגרים יש שם מלא כדורים בפנים, אפשר לקחת כדור ולעוף. נחתים שם הרבה? בדרך כלל כן.
מה העניין עם רון? זה לא מחלקה. מה איתך אחי? איתנו דוז. אחת איתו על זה, בוא, צ'ארצות, אין לו שילד, אין לו כלום אחי, זהו. כן, אני. הוא הולך לחבר אתה שלו. לראות להם? כן. הם לא אחי, אני חייב את העזר שלך, דחוף. הוא שותה מיניז. תמצם אליי. שותה מיניז, עזוב, אין לי כדורים. תמצם אליי, תמצם אליי. הם פורצים אותי אחי. מלא אחד טוב ממנו. לקחתי כדור, אני בא, הכל טוב, הכל טוב. אבל הם ממש טוב אחי, אפשר לנצל את זה ולהרוג אותם, אבל אני חייב כדורים, חייב נשק. תראה להם בכדור. פגעתי בו, פגעתי למלא שלי. אני בשוק. יש לי בק, אני לא מאמין, יש פה עוד דוד. כן. אומייגאד, מה עשיתי לו אחי? אחי, אומייגאד, מה עשיתי לו? היה פה עוד דו בפנים. איפה הם באו? אני לא מאמין. סיימתי אותו אבל. היה פה 6 אנשים אחי אגב. היו 2 עליי בפנים, נכנסתי לבית לקחת את הנשק והיו שם 2 בפנים, הלכתי אחד. היה 3 דוזים. הם באו. מייק רוצה להרוג את המורה שלי. הוא אמר לי שביום רביעי מ-1:30 עד 7 ואני ללכת לסיור במשרדי מייקרוסופט ולא בא לי, לא יהיה לי זמן ללייבים. תלך אחי. לא מרינה. איזה באסה. איזה לא הם היו. תראה ג'ימו. כנס מה... רגע. אני מסתכל. מי זה? אני בלי פרס. שפי! לא מאמין. הילה יא בן זונה, די, אני באמא שלי, אני אתן לו בן מהשרת שלי. אין לי פרס, אין לי פרס. מי זה? יאללה, איפה הולכים? תודה לך איתי. טוב, פרדייס. כמובן, תודה לסאב. איזה אזור אתה נוחת? פה, באזור הזה. פה, על הגג. יש פה מישהו. פגוע 40 ומשהו. ממש קרוב אלינו אחי. אני רואה אנשים במקום שאני רואה. סידר אותי הבית הזה. זה ג'ו, שאל תתקדם יותר מדי אחי, יש פה אחד ממש קרוב אלינו. הוא ב-26. אני רואה אותו. מחכה לבית הבא. עוד 26, אין לו שילד. אני מתקדם אליך.
עושה פיקים על הגג. מוכיב טקטיקה לפעם. אני בגג מהפרנטו. אין פה ממש מולנו אחי. אתה רואה אותו על הגג? כן. זה יש לו סנייפר אחי. עוד 26. כמה שילדים יש לו המאניק הזה? אני אקח את הטקטיקה לזה, אני חושב. הם פורטים מהצד. לואו, לואו, לואו. מייק הוא אפור. אחד בא למקור. נוק. מניאק. ואחד אחי. נו באמת, עבר לי את הבנייה אחי. טקטיקל אחי, פספס את הטקטיקל הראשון, פגע את השני. הוא קיבל שיט בגלל שסיים אותך. מאי, כמה ירדת הרבה אחי. לא הולך טוב. בואו ננחת מקום שקט, כזה בלי אנשים, נחנוק. אז אחי, כמה יריתי עליהם עם הסנייפר אחי בזמן שהוא נחת. ועוד שם שילדים, הורדתי לו את השילדים, ועוד פעם שתה שילד, ועוד פעם הורדנו לו את השילד, ועוד פעם פרץ וקיבל נוק ומת. אין לי פאבג'י במחשב. יוסף, אין לי. פקתי אחי. אין לי מקום. התחלתי את הלייב עם 298. נאני. לונלי? רק מת? איזה מת אחי? למה אתה חושב שהמשחק הזה מת? כמה אנשים בלייב היום, מה הלוז? וואו. כל העולם בלייב היום, מה הלוז? כל אחד נהיה יוטיובר היום. בקהילה כזאת קטנה אחי, יש יוטיוברים יותר מאנשים אחי, יותר מצופים. כן, לונלי. היידה מייק זה תסרוקת, שלום דדי, סוף סוף שמת לב. כאילו מישהו שם לב. זהו, אני מניח שיער עכשיו, זהו.
אם רק היה לי אינטרנט כמו שלך. כמו שלי? מה יש לאינטרנט שלי, אחי? מה הבעיה להשיג? יש לך עסק, לא? לאבא שלך, כאילו. זה מה שאני יודע, זה מה שאמרת לי. נו, אפלוד 510, מה הבעיה? אתה שמיני אחד? מה זה? קומבינות, טרייפוד. לא, אחי, מה פתאום קומבינות? עכשיו הם נותנים, אחי, לכולם כמעט. כולם יכולים להשיג עכשיו. מה אמרת לי, ג'ביש? אתה צריך מיני? יש פה פטריות, אחי, תשמור אותם. בוא ככה יש לך פה פלאבר ג'וס. יש לי סלאב. אז תשתות אותו? מה לעשות? לא. יש לך פטריות, אחי, תאכל פטריות, תהיה פול, תשמור את הזה. יש פה מלא פטריות. לא, לשמור מיני פלאבר, לא יודע. אני שואל את הסלאב, תביא את הסלאב, אני אשמור אותו, תשמור את המיניס. יודע? סבבי, סבבה. כל משחק יש את הרעש המסריח הזה. חנקתם, פורטנייט. $10 על מה? $10. צריך פאמפ, אין לי פאמפ. בזון. עוד לא עשיתי לוט. לא מצב, טל! שלום אחי. די לכתוב באנגלית, אני 2 יחידות. אז תלמד. מה קורה מייק? חזרתי, שלום טל. מה העניינים אחי? Welcome back. מה העניינים גיא? שלום לכולם. I'm aggressive sucks. aggressive shit. just loud shit. הם חצבו פה, היה פה מבנה כזה, חצבו אותו. שם סנייפר? מה זה סנייפר? לא. אמצע בלקין, שלום שלום, כולם לגוסם. מייק, איך אני יודע מתי אני אקבל מוד? יש לך פעם. רק לא מזמן הוספתי אחי, יש לי פעם. לא מזמן, כאילו לייב של שלשום נראה לי, כן, הוספתי 4-5 מודים חדשים. Fortnite is shit. I know dude. Nothing to play, nothing to do. הם נלחמים פה, הם נלחמים פה. יש לי 6 פומפות אחי, אני הולך להפציץ אותם עם הפומפות. לי 3 פים. יש לך כמה? 3. יש פה כדורים אחי. אתה חושב שהוא בפנים? לא, יש פה מישהו נראה לי בפנים.
נראה לי השאיר את הכדור שלו פה מאחורה. יקר, זה לי שם. יש שם עוד כדור, אני אביא את הכדור הזה, סבבה? יש אנשים גם בבק שלנו, אחי. בווילה. נראה אותם בונים שם. וואו, כמה אנשים פה, אחי. תראה איזה שעומד בגובה, אחי. בוא נבוא לבק, הוא ראה אותנו, נראה לי. הוא פה בפנים, אחי, זה. הורדתי לו את השילד, אחי. תראה איזה מצד עם שלך. לא, אל תפרוץ, ג'וויש. אני פה מאחורה, אחד עליי פה. תעלה. סגרתי בקופסה. איפה אתה למטה? אני הכי למעלה, אחי. למעלה. מפחד שיפיל אותי. אחי, אני יורד, מפיל את הכל. רד. גם איזה פעם קיבלתי. אחד נוק. אבל תצמצם. חבר שלו עליי. פה מלמעלה. גדול אתה. יש לך קוזים? לא, יש לי סלאפ, אני יכול להביא לך. טוב, אני אשים את המיניז. יש פה 6 מיניז. כך. וואו, כמה מטל יש פה. מה ניקח? וואו, יש עוד 597 מטל? כן, ראיתי. אבל היה פה יותר משתיים, אחי. הנה, העלות שלהם פה. זה היה מטראפים, אבל, אחי. יש פה מפה, אתה רוצה לקחת את זה? אני 6, רגע. זה! What the fuck? What the fuck, אחי? תקשיב, הוא ככה היה מייק, ככה. אומייגאד, ידעתי, אמרתי לך שיש פה... וואו, זה החולני. מה, הילה? כן, היא פה. היא מלא, הוא חיכה לנו, אתה לא מבין? כן, אחי, נבלתי, על מי הוא יורה? אחי, הוא מנסה לשרוד. יכל לברוח, באלוהים שהוא יכל לברוח, אחי. בפוקס הסתכלתי אחורה, סתם. לא אתה יושב בפינה. מה העניינים, אלירן? איפה הכדור שלך? הנה, לקחו אותו, עכשיו לקחו אותו. אני רואה אותם. 150 פגוע כדור, אין כדור. רוצה ללכת אליהם? נראה לי הוא בורח, אחי. יש פה עוד כדור כאן. כן, זה שלי, הנה הוא בורח. קח אותו. טיפלתי אותו? קח את הכדור. כדור אחד, הכדור הזה מתפוצץ. קלחתי? לא, עוד לא. שם כזה בתוך המבנה. איזה מבנה? הנה, אתה רואה אותו בונה? כן. לא, אבל הוא הולך מצד שמאל, הנה, הוא שם, הוא עלה שם. מה, איך הוא הספיק? לא, יש פה מישהו גם. בדיוק, יש פה מישהו? כן, אני שומע את הטעינה של הנשק שלו. עם הכי למטה. שמו ריפט. בוא לריפט, בוא. לקחתי אותו, הם הפעילו עליי את הריפט.
בוא. אני הולך פה ליפול לגייזר. יש אנשים בדרופ, זה 3 אנשים שם. אם הוא נחת שם, איפה הדרופ? נחת שם. אני יודע, לקחתי את הגייזר. בוא נהרוג אותו אבל. איפה אתה? בדרופ. אין בעיה. שבעים, 1 HP. אין לו שילד, מת. עוד אנשים? כיוון. אני חייב איזה סנייפר. וואו. אני אקח לו את הגוזי. צריך כדורים לסנייפר, מייק. אני אביא לך, יש לי 171, אומייגאד, קח. אני לא יודע אם לקחת את המיניז או להשאיר 4 סטינקים. יש לי 6 מיניז, לא, תיקח את המיניז אחי. כן, עזוב את הסטינקים. מיניז לקחת? כן, בטח. בוא ניקח את הגייזר. אני רוצה לחצוף טיפה אחי, ווד, רגע. חסר לי ווד ומטל. הכל בהכל. תגיד לי שאתה מוכן. אני צריך כדורים לפאמפ, אני עם 13. כך יש לי 150. על כמה יש לך? כמעט 700, כן. תן לי קצת. לעלות? אוקיי, יאללה בוא. יאללה בואו נתחיל לבנות קופסאות. בוא לפה, פה אחי, פה. יש פה אנשים בזה. אין בעיה, הכל טוב. אני יכול להביא לו סנייפ של החיים. פיק אחד אתם מתים, הלו? יש לך סנייפר? כן. איזה אבי? כן. אתה רואה את הראש שלו למעלה? אני שם לך בול, שם אתה נותן לי ירייה. רגע, פה. סבבה. ירד. הוא ירד. שבט, אני לא יודע איפה הוא עכשיו. הוא למעלה, הוא לא רואה פאקינג. רגע, בוא נראה. הוא עדיין שם? אתה שם רוצה דרופ. אמירה ותן את השם לשני? תראה פה בברזל הזה, אחי. הנה, הם 2 שם, הם 2. כן. הנה, הוא ירד למטה. תקשיב, יש גם הוא רץ, אחי. הוא רץ באופן. אני רואה אותו. איך הוא בונה כמו משוגע שם. יש פה דרופ לידינו ב-160. תראה, הנה פגוע 23. ווייט, אחי. פגעתי מינוס 20 אפור. 23. תגבור להם את המניות, יש לנו מלא כדורים. נו, מייק. אחי, משחק כזה, הנה, נוק, אחי, סיים. תעשו עלינו לאנץ', תעשו לאנץ' פה, באזור. סיימתי? סבבה. וואי, עוד אחד שם. טוב, בוא נעוף, אחי. זון. וואי, מה לי סטינקי, יא בבא, מה היה קורה שם עכשיו? אני לא, אתה רוצה להיכנס לשם? אין לנו ברירה. אני יורה בזה, תוריד אותם. 3. הפגוע 150. אני יורה בקיר, הם 2 בפנים.
הנה פה מולי. הוא שותה צ'אג, הוא שותה צ'אג. היה אחד עליי, חבר שלו עליי. לא, הוא לא בזון, הוא לא בזון. יורים בי מלא. הם פה בתוך קופסה. הם פה, לא? הם פה, הם פה. אחד נוק. מתים. יש פה עוד אחד. רגע, אני שותה ביגים. כמה לוט יש להם. אני שם צ'אג מייק. אין בעיה, שים. יש פה ריפט אחי, אנחנו חייבים את הריפט. כן, כן. אני אקח אותו... רגע. אני אקח אותו בקומה SMG. כן, אפשרי. יאללה, בוא נרוץ איתו לזון. לא איתו לזון? לא להשתמש, לא להשתמש. בוא נלך פה בקצה אחי. יש אנשים עלינו. מרינו לאן? נראה לי יש לי לאנץ' אבל לא בדקתי. יש לך קוזי. מייק דל. אני בונה פה טרטל. יאללה. אנחנו עדיין לא בזון. אני מתכנס פה. בניתי פה טרטל, מייק, אני. תבנה לידי. מייק, עזוב אותם, עזוב אותם. יש אנשים ממש גבוהים אחי. אוי, שמים עלינו זה, זהר. לא, זה פגע בי, נו, באמת. איך זה פגע בי? כאילו אני היחידי פה, יא בן 1000? אחי, אולי נפיל את הבניות פה למעלה. זון, שים ריב, בוא. איפה אתה? תשאר באוויר. וואו, ירד לי מלא. ירד לי 40, וואו. כן, מוריד הרבה הזון. מה העניין? וואו, מלא לא ישרדו את ה... אופי, קיבלנו עוד שתי זה. טוב, אל תשאר זה סטטי. בוא נרד ונבנה ישר אחי, נשים קמפייר, סבבה? כן. בוא לפה. אנחנו חייבים לעלות קומה, רגע. בוא ג'וביש. וואו, טוב. וואו, התחיל הזון הבא. יש לאנץ' מעלינו, בוא, יש פה לאנץ'. פה עליי. אני ממש בעיה אחי. בוא תעלה אליי, ג'וביש. אני בא. אתה איתי? לא, שנייה. אני פה למטה טיפה.
פה איתך אחי. אומייגאד, מה עשיתי? מה עשיתי? מה עשיתי? וואו, מה עשיתי? יאללה, איזה מטומטם אני. היה שלנו המשחק הזה. קח לו את הבנייה. אחרון אחי. לא מאמין, הכוונת הייתה עליו, אני לא מאמין. עדיין יש לו פול HP המניאק הזה. לא אחי, איזה טעות, מאמין. למה קפצתי אבל? כאילו, זה לא שבאתי בכוונה קפצתי, באתי לשים מדרגה וזה לא בנה לי. יא באו, איזה באס. רצפה. היינו 2 על 1-1. כן, אני יודע שיש לי גובה, דני. רציתי להתקדם עם הזון, אחי, שמתי רצפה, זה לא בנה לי, נפלתי למטה, קיבלתי פול דמג'. משחק טוב. כן, עשינו מלא נקודות. היה לי איזה 5-6 קילים. היה לי 3. לא נראה לי שהיה לו בניות, זה. הוא לא בנה. גם לי לא היה, נגמר לי בדיוק. לא, לקחת ראיתי. 100. כן, לא, אבל בקיר האחרון נגמר לי, באתי לבנות, להיות בייגראונד עליו, ואז נגמר לי, ואז היה רק את הקיר הזה. איזה טעויות אני עושה במשחק הזה. סתם, ההפסד הזה רק בגללי. איזה אייגראונד היה לי הכי מפחיד. נראה לי נגמר לי הכדורים לשוטגן, בגלל זה לא הראה לי. מייק, איך משנים שם בפורטנייט? דרך אפיק גיימס אחי, אתה נכנס לאתר שלהם ואתה שם משנה. פשוט, זה לא מסובך. איפה? פתן? שלום דניאל. וואי, איך אני רוצה פיצה עם בייקון ואקסטרה גבינה. וואו. לא עוד משחק כזה, כן. אלא מגקים, שלום מיסטר. כמה לייקים אנחנו? זהו? 160 לייקים? מייק, איך משנים ביטרייט? דרך ה-OBS, אחי. אני נוחת ממש נמוך. אני מגיע לבית הזה, אחי. הראשון, סליחה, זה. לזה לא מגיע, אבל... לא נחתו פה, אני יכול לרוץ אליו. עכשיו מישהו נחת. מישהו נחת מולך. לקח פעם, קוראים לי ג'יג'י. למה שהנחתתי באותו בית, אני לא מבין אותו, באמת. שמתי מישהו מטראפ, אחי. אין נשק. מה אני אקבל את הקיל שלי? שמעתי פה תיבה, לא? יש תיבה בסופים האלה? מה, אין פה נשק? לא קיבלתי את הקיל גם.
הוא הרג את ההוא והחיה אותו? מאיפה זה בא? זה אותו אחד שהרג. 3 קילים גם כן זה. 3 קילים, קפץ עליי פעם, איפה הוא בא בכלל? עוד שני החבר שלו היה נכנס גם לבפנים, אחי הייתי נועל את שניהם עם טראפ. מה זה OBS? תוכנת שידורים, אחי. לאיפה הולכים? טוב עליך. הפעם אתה תבחר. ריטייל? יאללה. זה מסוכן. חרדה, ריטייל, דבר. יאללה, ביטי. בוא נלך לחנויות אבל, סבבה? כן, כן. כל האזור הזה. יאללה, מה ייקח עכשיו ווין? כן, אנחנו פה 2. יש פאמפ על הגג, איך אתה פאמפ על הגג? אני יכול להגן יש לי פאמפ. לקחתי את הפאמפ למעלה. יש לי גם פאמפ. מה, זהו, פאמפ? בוא קח, יש לי AK ירוק אם אתה צריך. בטח. הם פה? כן, פעם ביג שיד. רשמנו איתו למטה. איפה הם? חכה, תן לי לקחת את ה-AK, אחי. איפה ה-AK? פה בחדר. כאן. מולנו, על הגג מולנו. הוא אפור, הוא לא. כדור. נו, כל הכיוונים, אני לא מאמין. אחד שם וואני. אחד וואני. ענק, בוא תרים אותי פה מאחורי הפח. רגע!
מיני מדקיט? לא. אני כלום אחי. לא יודע איפה הוא. בגובה למעלה. אחד לואו. למעלה מייקו לואו. הוא פה. איפה הוא? ירד למטה? כן, הוא ירד למטה. לואו HP, אחד לואו HP שם. אחי, אני מת מהדבר המסריח הזה, הייתי רחוק! אחי, מתתי איך? זה פגע בי, איך? משחק, איך? הוא 30 HP, אני לא מאמין. 30 HP. אחי, תראה איפה אני עומד וזה פגע בי! או, 30 HP, אני לא מאמין. כמה HP הורדתי לו דינקי. אחי, אני מתתי מהטראפ הזה ששמו בפנים, לא נכנסתי בפנים מהקופסה, אני חצפתי את הקיר מבחוץ וזה פגע בי. אגר טמבה לקחת, אני לא מאמין. זה פוגע ממרחק של 3 בלוקים? לא הגזימו בכלל פורטנייט. למה את צועקת? אה? לא. טוב, בסדר, אין בעיה. Mike, take it easy. לגן? המשחק הזה אחי, how can I take it easy on the shit game? ראול! אגרסיב משתגע. מייק טיימאוט? לא, לא, לא. נחתי נמוך רצח. ערב טוב סופר ליאם. יש לנו אחד באמצע אחי, וואו, אני גם לא נוחת... לך לבית לידי הכחול, לא נחתו שם. הוא לקח את זה במגרש והתקדם. יש פה מישהו בתוך הבית, איך לא נחתו אחי? ראיתי פה מהחלון. אתה רוצה לפרוץ אותו? הנה הוא בחוץ. איזה בוט אני יצאתי עכשיו. נייס גיים, נייס. נוק אחי, נוק. תשאיר לי משהו בבקשה. קח את הפעם. חבר שלו בתוך הבית הזה בפנים. הנה הוא, על הגג. אבו 29, זהו, אין לו שילד אחי, אין לו שילד. אני בא. אני נמצא מוכן. נהיית אחי. יש עוד גן שם? לא. תגיד, יש לך כדורים לסנייפר אחי?
אחד על הגג מולי, על הגג מולי. נו. יש לך כדורים סנייפר? חייב, אחי. ירו בי מתן, בולה פה. אוקיי. חייב שיהיה לך, אחי. הרמת שם את הכדורים של הנשק. 18, קח. בוא נקרא, 18 כדורים. קח. רד למטה. נראה אותה מכוון עליי משם. אל תעשה פיקים, אחי. ראול! בוא נצא מהבית הזה, אחי, הם יודעים שאנחנו פה. יש, תקשיב. פה, בבית הזה. בא אליך. הנה בזה. אני שם לו סטינקים. לא מאמין עליך. איזה בלוק הבאת לי שנשמור. הוא כמעט ירה בי, אחי. אני פה איתך על הגג. הוא בפנים בתוך הבית, אחי. אני בהל. בק, 2 באו לי בק. אחי, מה הלוז? גם כל העולם בה. שתיים על הגג. אי אפשר לפגוע באנשים, כמה אחי, כמה? אני הבאתי לו גם פיסטול עכשיו. הוא השני לא, הוא 26 HP, המניאק הזה. פספסתי פאמפ למעלה, הייתי מוריד אחד לנוק. איזה חניקות אחי, אי אפשר לצאת מזה. אם היה לי טראפ הייתי הורג אותו, כן. הבאתי לו בגג פאמפ של 128 אחי. קפצתי ויריתי עליו עוד פעם, פספסתי. מייק, מה זה החל הזה? תרמתי $5 וזה לא מראה את זה? מה זה אחי? מה, באמת? לא, אין פה תרומה אחי. איפה תרמת? דרך פייפל? או דרך אשראי? בוא תגיד לי. חברים, בואו נגיע ל-200 לייקים בבקשה. אם לא, אני אתעצבן פה. ראול! זה תמיד עצבני. Did someone say ראול? ג'ילה! The best aggressive shit can get. ראול is playing PUBG, באמת? לא הבנתי, הוא עושה כמו צ'אלנג' כזה שהוא נכנס לכל המשחקים, פורטנייט, פאבג'י, אפקס ובטלפילד ועושה סולו ווין, סולו ווין, סולו ווין, סולו ווין. אני הולך איפה אני הולך? לריטייל נראה לי, ריטייל. שנייה, יש מישהו שאמר שתורם $5 וזה לא מראה, הוא לא רשם כלום, נכון? טל, מה אחי? הלו, מייק, שומע? שומע אחי. נדפק לי ה-W באלוהים, אני עדיין באוויר. הוא לא מאמין. שים... אין לך אוטורן? לא, שמתי האוטו, הנה עכשיו זה הסתדר. מעל דסטיקסר, אני בא לביטי. אני לא יודע דרך מה. איפה נכנסת? לאיזה קישור? טל. כן, בריטל אחי. אני יכול להיות בבית הראשון פה. קח את הבית הזה. אף אחד לא נחת שם. נחתו בריטל בכללי או משהו? נחתו. אני מסתכל אם שלוקח לך את הבית? לא.
יא. בית שלם עם 2 פיסטלס, אחי. אני חייב עוד בית, למה... مسكليك اوبس ايش بو مابا נראה לי נחתו בריק הזה, לא? נחתו אחי, ב-200%. הנה. פגוע. חוזר הביתה אחי. מה, הקדוש לא רבי מהצד, לא מאמין לך. כן. אין לי שוט גם כבר, אולי. אחי, יש לו טקטיקה לבן זונה! אין לי שוט גם כל המשחק, אני לא מאמין. אין לי שוטגן אחי. גם לי. יש להם פאומפי, אני דק לי כזה, מה יש לי? עברתי 2 בתים, אין לי שוט גם. מייק, אל תקדם, אני יד אמא שלי. סליחה אמא. I'm sorry. פשוט המשחק הזה, אני לא יודע מה לעשות. אל תתני לילד שלך לשחק במשחק המחורבן הזה. בבקשה. אם את לא רוצה שהוא יקלל וילמד לקלל, שלא ישחק פורטנייט. ראול! מה איתך? your name? למרות שזה שפרצת אותו, כמעט ולא היה לו שילד, אחי. מה נראה לו, עם סקארל? אני הפלתי אחד מהם מהגובה, היה לו גליידר, אחי, אחרת היה מקבל נוק. הוא עלה, בנה מעליי, ואז הפלתי אותו. פתח גליידר. זה מתאפם, וזהו. הולך מייק, טבח לאל, אחי. מייק, אני יחסית ותיק, מה לדעתך? ותיק פה לדעתך? יורנים, כן. יאללה בוא פלסט שוב. זהו, אני באתי לו לדאוג. Get out. Get out. מה איתך מייק? בסדר, הכל טוב. מעליב. בצחוק. אל תיקחו ללב. קחו ללאור. במקום סיגריות, עדיף. מייק, מה קורה? שלום וויסקי. איזה וויסקי יש לך היום? בא לי בק. אתה שותה בלייק עם קולה או שטים? My heart is broken. I'm sorry, ליאור. כן, שם. בלק לייבל לא. גרין לייבל אם יש. פתאום מלאך.
שקול רק בו כך. נעשה לי מבצע? בחינם לא עולים מייק. בחינם. פה אנשים אגב. אני רואה אותם. בוא נתקדם לבית פה, אתה יכול. אין לי שילדים אחי, יש לך משהו להביא לי? וואלה, לא, אני אצלם. בוא נחפש פה מיני זה משהו, בבית. יש לי לאנצ'פד. מאוזר בימינו. יש פה ביג שילד, אני אשתה אותו? מה אתה אומר? יש לי פה. אין מיניס בבית, נכון? לא. הולך, טווילה. איזה ראפ דפקת לנו היום. נלחמים, שמש לי דינמיט, אתה רוצה לקרוא אותך? אני יושב לי כזה בעבודה היום, לקחתי הפסקה. פתאום אני מקבל התראה בטלפון, טווילה, מלא סרטון. נכנס לסרטון, מתחיל עם הראפים שלו, טווילה. שמתי את זה בצד, המשכתי לעבוד ושמעתי את הראפ. לא הגבת? וואלה, הייתי בעבודה אחי, אמרתי שאני אחזור הביתה, אני אגיב, ואז שכחתי. אני עוד לא סיימתי לספר. הם למטה בבונקר. כן. רגע, אל תרד. אחד מינוס 30. שלא יצאו משם אחי. זה צ'אג נראה לי. אני חושב את זה, לקחת פעם. הם פה עליי. תפרוץ, הם עסוקים בי אחי. מינוס 26. הוא לא. אחד מינוס 128. אחד נוק. מינוס זה אתה. 128. ממש. יש להם ריפט, איזה מטומטמים. הם לא השתמשו בו. לא. אבל יש אני פה. אקח את הריפט. יש פה מפה נראה לי. אתה רוצה שניקח... קח כמה פה, וואלה אין לי כלום. שים את הריפט לתוך לא, אתה יודע, לא, בוא נרוץ ואז נחזור עם הריפט. בוא נעלה בתגובה. על המפה כאילו? כן. ואז שנחזור עם הריפט. לא, בכיוון הזה אחי, איפשהו. נראה לי זה בזון גם, זה איפשהו פה. בסדר, נעלה על ההר, נראה את המקום. יאללה. כמה כדורים ליער יש לך? 228 מביא לך. מייק, אתה נוח, אתה קרוב משפחה. Thank you. It's it is today, yes let me live the dream, yes it's today, la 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 la. מייק, זרוק לי כדורים, 40 בחוץ. יאללה. קח.
הנה זה פה. זה למטה, ממש למטה. נראה לי זה בזון, לא, זה ממש... שתי כדורים שם, שתי כדורים שם. סבבי. וואו, זה ממש מאחורי דבלוק, אחי. בוא נרד עם ה... זה לרץ מזה? זה שם. יש פה אנשים גם נלחמים. וואו, איזה סיכון, אחי. מה אתה רוצה, אחי? שווה את המפה הזאת, אחי? שווה, בטח שווה. אולי נהרוג אותם, גם נקבל קילים, אחי. יאללה, בוא נזרם. בוא נלך פה בשיחים, בוא לשיחים. יש שם שתי כדורים, מייק. בוא נהיה בקצה של הזון קודם. אל תכנס לזון. אל תצא. הנה. שוטי מיניז, אחי. פגוע, שם ריף! מה אתה עושה? לוקחים את הריף. אני עושה ריף ואני לוקח את המיני. אני לא יודע איפה. יש פה עוד אנשים. זהו, נראה לי. את הריפט הזה? אל תיקח את הליפט. מה עם המפה, אחי? המפה פה, אני אפתח אותה? טוב, אני אציף אותה. אחד על הגג שם, עם שתיים על הגג. אל תפרוץ. לא, אני מציף אותה. יש פה צ'אג, אחי. הבאתי לך סקאר, טוב? יש לי סקאר, קח משהו אחר. לא משנה. הייתי לוקח את הצ'אג. זמן הבא קרוב. אני שם מדקיט שנייה. עריפת עליך, נכון? כן, אחי. יש לי גם שתי לאנצ'פד. סבבה. בוא קח אחד. יש לי גם טוב. איפה הם? אני מלא, חשבתי מלא לך. לא. בוא נתקדם לזון, אחי. יש פה טבע בחוץ. יש לי גם קמפפייר. גם לי יש. מיניז. יכול לסחוב אותם? יש לי 6 וצ'אג, אחי. יש לי 6 מיניז, צ'אג וקמפפייר. אני סנייפר, SMG, שוטגן ריף. כן, אני לא הרמתי את הסנייפר. איפה הם? נכנסו לזון, אה? כן, היה להם כדורים. אוקיי. בואו ניקח את הגייזר שם. לא, אנחנו בזון, הכל טוב. בוא נחכה לזון הבא. לא, מייק, ב9:10 אני הולך לפקוט. למה? למה שתבכה, אחי יקר? הילה! למה את צועקת? מייק, שתי אנשים שם? עם טרקטורון, לא? כן. כל הכיוון שלהם? הנה. כן, ראיתי. נראה לי הם יעשו שם לוט? לא, איזה קרבות היו שם. הם בונים שם? על הבניות? עוד מישהו עם כדור? קרוב אליי? תראה, עם נשק, כן. פגוע 25. אבל זה הכי אנחנו בסנדוויץ', בוא. יש עליי לאנץ'. בטח שתפגע בי, אחי. יש לי ריף. זה אחי, תזום מאחוריך.
אתה רוצה לעשות ריפט? לא, לא, אנחנו סנדוויץ' אחי. הכל טוב. אני שותה צ'אג. אתם עדיין ב... וואי, Oh my מצאו עליי דאבל, אני לא מאמין לך. בוא קח את הצ'אג, בוא. הפסקתי. יימח שמע. מצאו עליי דאבל סנייפר לפני זה, לא? אני רואה אותה מפה. הם באו אלינו עם כדורים? בוא נשנה מיקום אחי. יש לך כדור לסנייפר? אני אבדוק עכשיו רגע. חסר לי... אני יכול להרים עוד משהו. במקום הצ'אג שיש... כדורים לסנייפר, כן, קח. מתאים לסנייפר אחי. אתה רוצה את הסנייפר? אפשרי. קח ככה. מה זה שם? מה זה שם? רגע. זה הכלל. זה דיגל. אם אתה רוצה דיגל, יש שם דיגל. ברור, כן, כן, כן. הוא מעלם. בוא נבנה פה ליד הגייזר אחי. נכון. כן, הם ירו פה איפשהו. בוא נהיה פה אחי. יש פה אנשים. יש שם אנשים. יש גם בסאוט. שים פירמידה מייק וסתכל בסקר. אני מסתכל על הקרבות בנייה שם אחי. אני לא יודע... מחכה שיעשו פיק. שם. אתה רואה את האלה שמונים בזה, אתה רוצה ניתן... דיגל מוריד את הקרש הזה? לא, לא. לא. אתה רוצה אני רציתי לתן לו סנייפ? זה גם לא שובר. נכון, לא, לא, זה... עזוב. אנחנו צריכים אחי להתחמק עכשיו, בוא לגייזר נלך לזום, בוא. ניקח אותו שהוא יתחיל לגעת בנו, לא עכשיו. תחצוף שיהיה לך פול הכל. יש משחק של חיפה ביי. ביי גספי. כדור עלינו. הרסתי לו. עלה למטה. חלוץ לו למטה. יש מישהו מגייזר. אחד פורץ אחי. אחד. יואו, אני לא שומע אותו. אחי אני בורח. לא שמעתי אותו, בא אליי בכלל. אני לא יודע מאיפה השני הגיע.
גאד. איזה כיף זה דאבל סנייפר אחי, טק טק. יורים בזה שלך נראה לי. לא הבנתי, למה הם נחתו עליי? תעמוד על פירמידה, שלב שלך למטה. אומייגאד, עזוב. יש לך לאנצ'פד, לא? כן. אבל לא השתמשתי, כי הם שמו לאנצ'פד. נו אחי, איזה לייזר קיבלתי, יא אללה, מישהו מהבק שלי אחי, איפה הוא היה? הוא גם 1 HP אחי, נשמע 1 HP. קיבל 72 צהוב אחי לראש. אין מזל אחי, סתם אני מת. ראיתי תספור אותי? לא הסתפרתי אחי. שיניתי תסרוקת, לא תספורת. איזה קטן נראה הגרזן ביד שלו? מסכים לזה? איפה נלך? ביי אלירן אחי, יום טוב. יאללה פרלייס. יהיה. לא, עזוב. אכלת כבר. נעתי אותו. איזה מקלדת וחמל יש לך? יש לי 2 מקלדות ב2 עכברים. פולסל K70, לוג'יטק G513. זווי של חברת בינקיו אי ספורט גיימינג והרוקט קון XTD.
קיבלת משהו אחי? לא. יש לי גם את הקורצר קיישי. יאיר, יא גבר. יש לנו אנשים? לא. יש לי כמה פאנקים. נלחמים? אליאס או לא? אפשר 8 מיני אחי אם אתה רוצה. יש עליי 4 מיני. יש פה עוד כמה מיני, זה לא משמור. רק נשק אין. אני עם סנייפר ומדלנצ'ר. בשנייה הבאה. אין פה תיבות, אין פה כלום. קצת הפאמפ אולי? כן, אמרתי לך, יש פה. מייק, מתי יש שרתים פרטיים? סופש אחי. טורנירים אבל. על כסף. מייק, נתן 2 כדורים בגול. מה זה? יש עליי 2 כדורים. כן, אני יודע שיש שם. אני מחפש נשק אחי. בפאמפ. יש פה פאמפ עליי ויש 2 כדורים ו... אומייגאד, כמה מיניז. איך אני אוהב את הגרזן הזה? הרעש? לא. אבל זה מחרפן אתכם, נכון? אין מה לעשות. שימו מיוט. אתה בא לקחת את הזה? כן, יש פה 2 טובות, אני אפתח אותם ואז אני אבוא. הרגתי לדעת פשוט שיש לי התקפים שאני פשוט לא יודע מה אני עושה כל כמה ימים. ממש תסלחו לי בבקשה, סלחנו לך אחי. למרות שאני לא קראתי מה זה, אבל סלחתי. אני בן אדם שסולח. אתה עם הכדור? איפה הפאמפ אחי? בפנים. איפה? בתוך הספינה? ספינה בפנים. לא הכדור, הפאמפ. כן, כן. גם הכדור וגם הפאמפ. הפאמפ פה.
קומה גבוהה. עוד קומה? עוד קומה למעלה? כן. אני אראה לך. שותפה מת. הכדור כאן. אתה פעולות בכל הספינה? כן. יש לך פול מטריאלס? מה זה? פול מטריאלס? אני פול עץ. אני פול, כמעט פול. פול עץ, פול ווד ו-460 30. נטע. זה יעזור לך. לא בלי שם, לא יודע. פה אנשים, זה... בוא נעלה להר פה למעלה. אני שם בפרייד, אני רוצה לראות. נלחמים בחוץ הזון, אחי. איזה משחק. בוא תראה. איך אני אפספס אותו עם סנייפר, אחי? איזה בוט הוא, תראה. מה יש את הנשק שלי? מה אתה אומר? נרד למטה אחי, נכפכף אותם ונבוא? כן, קח את הכדור, חייבים את הלוט שלהם, בוא. שים אותם פה אחי, פה ליד הבודקי. רץ לי. מינוס 30. ענק! גדול. איפה הלוט של השאר? יש פה עוד מלא לוט אחי אמור להיות. וואי, הזון. איפה כל הלוט? אתה יודע כמה אנשים נלחמו פה? עדר, יש לך זון עוד 5 שניות, קח את הכדור, אני אקח את הכדור. לא, איפה הכדור שלך? הרסתי אותו. באמת? מי זה החתיך הזה? פלג שט! מייק, אני חייב כדורים לסנייקר ואייר. כדורים למה? אחד נוט. והשני ווייט אחי, השני ווייט. בוא אליי, בוא. ווייט אחי. קיבלתי קיל. בוא, הם פה.
יורים בי גם מהר ממול. נשמע עוד מישהו פה? כן, כן, כן. מת. טוב אתה. יש פה סקאר עליי אחי ומה שאתה לא רוצה. אני... יש לך... יש כם... וואו, יש לי 4 לנצ'פדים אחי. יש לי 2. וואו. יש לך פה פאמפ לג'נדרי אחי. הנה, ויש לך שם סקאר. לא, פה. בוא אליי. נראה לי אני אקח RPG. לקחתי RPG אחי 13 זה. איזה לוט מטורף. כן אחי. וואו, אנחנו חייבים לנצח. זון. קח כדורים מסנייפר. וואו, חייבים קמפפייר אחי. אין לי. אנשים על ההר מעלינו. הנה, יש פה כדור, בוא. איך ידעתי שיש פה כדור? לך מצד הווסט, לך מווסט. מאיסט, או מווסט, מאיסט אחי. ווסט, כי איסט יש שם אנשים בהר. בהר, אבל אני לא בהר אחי, בוא, בקצה של הזון, בוא אליי. יש להם זווית על זה, לא? הם מנסים לראות אחי, אבל לך מהר עם הכדור. מייק, מי אתה טיפיו היום? You think so, baby? איפה יש פה קמפייר באזור? וואו, צ'אק מתאים עכשיו, סלרק מתאים. או, אחי, מה זה? גשר, איזה גשר דפקו פה? תראה איזה גשר. הם יורים על הכדורים, זוז. אומייגאד. זה אין שעונה. הם פוצצים לי את הכדור. אתה בפייט? דבר! כן. חשבתי שראית. אני מפיל את הכל, אחי. אין שרמוטה, אני זיין אותך! נפיל? כן. מה? הוא לא מת! הוא קיבל 18 דמג'! אומייגאד, איזה לייזר אני מקבל! מצד, פאקוס. אין מת. בוא נברח מפה עם לנצ'פד. סימן, תניח. פעם, פה עליך. נתקעתי. יש לך משהו, סלאפ, משהו? יש לי מיניז. לא, מיניז לא זה. רוצה לפרוט אותם? מה עושים? הולכים אליהם? לא, רק תגדיל את הבייז, אחי. אני לא יודע איפה הוא יורה, אם אני יודע איפה הוא יורה, אני שמו... אני יודע איפה יורה. איפה? תגיד לי מאיפה. סאוטיסט, בזה שם. נוק! ענק, פרוט אותם, בלי לחשוב. קיבלתי, הרגו אותו, שזה אתה. לא, הרגו אותו. טוב. אין להם קוזי? לא יודע איפה הלוט שלו. מי יורה? הוריד אותי בק סנייפר. לא מאמין. סנור. הבנתי עליו, הוא בא לי בק, אני לא מאמין, הוא מתקפה שם. אני בורח, אחי. ברח. עושים לך עוד דאנץ'.
הוא בא הוא לא... לי כאן. אתה לא רוצה את הלוט שלי אחי? תעלה, יש לך למעלה טראפ. תעלה, תיקח את הטרול. כן, תעלה. הוא ראה את הטראפ המניאק. תראה איזה בוט הוא, אני לא יודע איך הוא הרג אותי. ברח, תראה איזה פחדן. אחד הרג אותי מבק סנייפר, הייתי 100 HP כולל. אחי, חנק אותי עם הפה 90 שלו. הוא כנס! כן? איזה בוט מסריח. כן, פה 90, כן, פה 90. פי 90, פי? מה תראה גם אני נגמר הבטל, איפה הבטל? איך אני רואה? אני לא עשיתי בכלל את המשימות. יש עוד וויק 10, מה יש לכם? Unlocks in 3 days. רק הוויק 10 נפתח בעוד 3 ימים. רואה את זה? אתה רואה מה זה קראולס? סתם פלג הזה, בוא אני אביא לו סתירה. תביא טוש! פלג, בוא קבל כפה, בוא. כן, תספור את השיניים אחי, תמספר אותם ככה מ-1, 2, 3, 4, 5. רק אחי. הלכתי מ-2, נפלתי על עוד אחד עם כדור, מניאק. רק לפאמפ של החיים. הרבה באים לזה. וואו, כמה הולכים לפלזנט. באמת? תראה כמה. וואו, הם נחתו בבית שלי גם. איזה ניחתות יש לאנשים, משהו הזוי אחי. אני מת. בוא לבית, בוא מאחורה. נו, אני עושה איתו סיבובים. תביא אותו אליי. לא עושה MG, אני בלי כלום רע. כמה נחתו פה? למה אתה נוחת חלש אבל? עדיף שתנחת הכי גבוה מאשר לנחות כאילו אחרון ובסוף. תכננתי ללכת לבית הראשון, אבל רואה שם מישהו, פתחתי לעצמי. היה לך פה לוט מסודר אחי.
בואו, יש שרמוטות. מה? כמה זה מוריד החרא הזה? כמה אנשים יש פה, אחי? מה זה? וואו, אחי!
מה זה? כולם עכשיו... כולם אחי בסוף שמות שלהם by the way, by the way, by the way, by the way. יאללה, זין. ילדים בני 10. אוי, אני הולך, אחי. טוב אחי, גם אני הולך. זיו, התעייפתי. שעה אני חוצף את הבית, מתכנן בראש, תראה. לקחו לי את הקירות בשניות כאילו. יאללה חבר'ה, שיהיה לילה טוב לכולם. ביי יובל. יאללה חבר'ה, נתראה בלייב הבא. מחר בעזרת השם נעשה לייב חדש. לילה טוב. ותודה שהייתם פה. ביי ביי. סתום את הפה שלך, פלא גיימס, פלא שיט, פאק יו.